ראיתם את הילד המוזר הזה? עולה חדש מאמריקה. הוא כנראה רוצה לשחק איתנו. ראיתם את הבגדים המוזרים שלו? אף ילד חדש לא נכנס לקבוצה שלנו. שמעתם את העיטה המצחיקה שלו? אפשר לשחק איתכם ככה במבטא אמריקאי. כאילו שניתן לו. כן, למה שניתן לו בכלל? שיחלום. מה המשחק האדיר הזה? וואי, תראי, ממש מגניב. איזה מגניב זה? המשחק הזה. דולפיל, לא יודעת מה זה. כן, תקרא. תגידו, אתם יודעים איך אומרים מוזר באנגלית? תראי לראות. Strange, stupid, לוזר? crazy. אומרים different. different. אתה יודע מה? אתה different. נכון. שלום, מה שמך? שמי טובי. אני מבינה שאתה עולה חדש מאמריקה, ברוך הבא, למה אתה לא בקבוצת הילדים? ניסיתי, אבל הם לא מקבלים אותי כי אני שונה. גם אני באותו מצב, הם אומרים שאני שונה בגלל שאני מתלבשת כמו בן ואוהבת כדורסל במקום להתאפר בהפסקה. אני לא מבינה מה רע בזה. גם יש לי טרקטורון, אבל הם אומרים שבגלל זה אני בן לגמרי. מה ההבדל בין בן לבת? אני לא יודע. תסתכלו, מצא מין את מינו. כן, נכון. הוא מצאו אחד את השני. ממש הטבעי. לגמרי. למה אתם לא מצרפים את טובי לקבוצה? מה הוא עשה לכם? די כבר, נמאס ממך, תהיי כמו כולם. בנים, בואי תשחקי איתנו באיפור או משהו, ולא רק את הכדורסל הזה. באמת נמאס ממך, זכותנו לצרף את מי שאנחנו רוצים. צריכה אתכם, גם הוא לא צריך אתכם, אתם ככה קטנים. בוא טובי, נלך לעשות כמה סיבובים בטרקטורון. וואו, איזה זוג משמיים. כן, ממש בול מתאימים. אתם יודעים שזה מוזר, זוג יונים על טרקטורון? כן, מוזר בש... אמא, אני נופלת, מה את עושה? לא משנה. וואי, יאללה, אני צריך ללכת הביתה. וואי, לא, גם אני, שיט, אישורים. מחר ב4 נפגשים, כן? בסדר. יאללה, ביי. אני לא מבין למה אני צריך לפחד להביע את דעתי, ולמה אני נגרר אחריהם. הלוואי שהייתי חבר של רון וטובי. גם אני לא מבין למה אני נגרר אחריהם. גם אני חושב שרון צודקת. יש לנו שיעורים מחר, שכחתם? כן. נכון שלא בא לנו לעשות שיעורים? כן. חכו שתשמעו את התוכנית שלי. מה? וואו, זה גדול. איזה תוכנית גאונה. רון תעשה לנו שיעורים במתמטיקה וטובי יעשה לנו באנגלית. אהבתי. נכון. רון, טובי, בואו רגע, חמודים. תקשיבו, יש מצב שאתם עושים לנו את השיעורים במתמטיקה ואנגלית, כי מה זה אין לנו פה? מתמטיקה, ומה זה אין לנו פה? אנחנו עסוקים. במה אתם עסוקים? בלהעליב? בלפגוע? במה? בחיים לא נעשה לכם שיעורים, גם אם נשאר לבד בעולם. אם לא תעשו לנו שיעורים, נעשה לכם חיים כיתתי. רון, אולי באמת נעשה להם את השיעורים? אולי הם יהיו חברים שלנו. הם סתם רוצים לנצל אותנו, ככה לא מתנהגים חברים, אבל הם לא חברים. חברים, איך הגענו לרמה כזאת רעה? מה, רון וטובי הם ילדים נחמדים, וההתנהגות שלהם רצויה בחבורה. אני פורש מהחבורה הזאת. גם אני פורש מהחבורה הזאת. רון, טובי, אפשר לשחק איתכם? בטח, בואו. אני ואתה נשנה את העולם. אני ואתה אולי באמת היינו מסכנים רון וטובי, אנחנו היינו יותר מדי תוקפנים כלפיהם. טוב, כן. צריכים להתנצל חסן ביניהם. ואנחנו ממש צודקים. צריכים להתנצל ביניהם. נכון, וואי, אנחנו היינו ממש נוראים. מחר נזמין אותם. תקשיבי, יעל, יש לנו פגישה ממש דחופה היום. היום, עכשיו, בגן שעשועים.
אני חייבת שתזמיני את כל הבנות. אל תדאגי. טוב, יאללה. ביי. הלו, ירון, אתה יכול להזמין את כל הבנים, כי יש לנו פגישה ממש דחופה היום בפארק. ביי. אנו מתנצלים על הקריאה הדחופה, היום אנחנו עומדים לשנות את פני הכיתה. אתמול יצרנו קשר עם כל אחד ואחד מכם והודענו על חרם כיתתי. חלק נכבד מכם התנגד ואנו כעסנו. היום אנו רוצים להתנצל בפני רון וטובי על כך שפגענו בהם וניסינו להשפיל אותם. נחום וחסן העירו את עינינו למעשים הפוגעים שלנו ואנו מודים להם על כך ועל האומץ שלהם לקום ולהגיד את מה שהם מרגישים, כי האחר הוא אנחנו. היום אנו מחליטים לקבל את כל הילדים בכיתה ולקבל כל שונות או חשיבה אחרת. הבנו שכולנו שונים זה מזה וזה מה שיוצר את החיים המגוונים והמעניינים. זכותו של כל אחד להתפתח לפי כישוריו ואופיו. רון וטובי, אנו מבקשים את סליחתכם. אני סולח לכם ומעריך את הדרך שלכם לתקן טעויות. אני סולחת לכם ומקווה שגם אתם תהיו נאמנים לעצמכם בדרך שלכם. יאללה, בואו נשחק כולנו. יאללה. בואו, יאללה! יאללה! אמרו את זה קודם לפניי, לא משנה. אני ואתה משנה